יש לנו זמן לשאלות, אתם רוצים לבוא לפה ולקבל שאלות ביחד? אני רק רוצה להעיר הרב, הבאתי. יכול שתספסתי, אבל פרשת חוקת זה היורצייט של אשתו. ציינת את זה? כלומר, ברור לשומעים שהם יושבים מסביב כל שנה, פרשת חוקת, הוא מזכיר את אשתו, זה ברור שהוא מדבר עליה, כי גם השומעים יודעים את זה, עלו לקבר, ואז... ברור. אז לא... לא שמתי לב שאמרת את זה, ואז זה עוד יותר מעצים את מה שאת אומרת. כן, כן, ברור. טוב. אולי זה לא היה ברור מהשומעים. שאלות, בבקשה. איריס. הייתה למעשה כפר חסידים, זה חיבור של שלוש קבוצות, של קבוצת המזרחי, ודווקא היא לא הייתה במזרחי, קבוצת חסידי קוז'ניץ, באמת, עבודת ישראל, וחסידי בלונקה, עם בלונה. גור, אני לא, אולי זה שלבים יותר מאוחרים, לא בין 25 ל-30 שהייתה, באמת גור הגיעו אחר כך בעיקר לכפר עטה בשנות ה-30, 32 בעלייה שמה. אני לא, ביומן שלה היא לא מתארת את האיחוד הזה, כלומר היא דנה רק בצד של עבודת ישראל, אמנם זה כבר שנים של איחוד מ-27 ומעלה, מדובר ביומן, יותר נכון זיכרונות, זה לא יומן, זה זיכרונות, מדובר על, בעמודים מודפסים 8 עמודים, אז זה כמה זיכרונות, היא כותב בשנות ה-30 רטואקטיבית 5 שנים, שם היא לא מתייחסת לחסידי בלונה, מה שכן, יש בארכיון שם, אגף, זה מחולק לשלושת האגפים האלה, מזרחי, בלונה וקוז'ניץ. שם צריך לבדוק בארכיון, לראות אם האחרים, קבוצות אחרות מתייחסות, ואז לאינטראקציה בין הקבוצות האלה והאינטראקציה לנשים. עכשיו צריך לציין שהתקופה שהייתה האישה הראשונה שם היא תקופה קצרה, כי לאחר חודשיים כבר הגיעו משפחות מפולין, החלוצים שעלו לארץ הביאו את נשותיהן וילדיהן. כלומר, היא הייתה האישה הראשונה שם, אבל מהר מאוד היו שם כבר עוד נשים ודור חדש וילדים. אז גם בשנים הראשונות, אין ספק, מיד, לאחר חודשיים, כבר נשים לוקחות חלק תפקיד מאוד מרכזי בכפר חסידים. טוב, אז זו שאלה מאוד גדולה שהיא לא מתייחסת רק לנושא של ההווי החסידי. באופן כללי, בית יעקב עבר כמה מהפכות בדרך. מבחינת המנהיגות שלה היא זוכה להד עצום, היא זוכה אך ורק לתשבחות. אני רק אגיד שבמאמר אחר התייחסתי לנושא של עוד דמות שעומדת לצידה, שזה דוקטור לאו דויטשלנדר, דוקטור שמואל לאו דויטשלנדר, שהוא בעצם יותר בגישה של תורה עם דרך ארץ, והוא במידה רבה נמחק פחות או יותר מן ההיסטוריה של בית יעקב, ושרה שנירר היא דמות שהיא מאוד מעוצמת, גם בחייה, גם במותה. כל מקום שתיגנסי תוכלי לראות תמונה שלה, למרות שבצוואתה היא מבקשת שלא יראו תמונה שלה. האם היא באמת העבירה יסודות שהם יסודות חסידיים? אני חושבת שיסודות החסידיים שלה במידה הרבה תורגמו ליסודות שהם יסודות הלכתיים. אנחנו מוצאים את בנות יעקב מתפללות 3 תפילות ביום, הולכות לבית הכנסת. יש איזשהו לאט, שולט, כן, מאוד מאוד גדול של מסירות של מחנכות, של מנהלות בבית יעקב, שזה היא כן הנחילה, את מסירות הנפש. אבל הדמות שלה הייתה הדמות באמת חד פעמית, יוצא דופן, ולא איזשהו המשך. גם אף אחד לא קרא לה, לא ייחס לה את המשמעות של אדמו"ר, אלא שוב, האמא החליפה את המשמעות הזה, והארצה, הקריזמה האדירה שהיא שידרה, הן היו מאוד חזקות, אבל כתופעה חד פעמית. מהחוויה של האמא שלי, שהייתה בין סטודנטיות,
להוסיף לשאלה הזאת, רציתי לדעת על ההרצאה שלך. רציתי להוסיף לשאלה שלך, ורציתי לשמוע ממך, איריס, עלה. האם המקורות שהבאת, האם אפשר לומר שחלקם אולי מאדירים אותה, מאדירים אותה, כלומר מה שאנחנו קוראים הגיאוגרפיה לצדיקים, עושים הגיאוגרפיה לצדיקות, ואיך את מתייחסת כחוקרת לטקסטים האלה? אוקיי, אז אני אשתדל לענות לשניכם. א', אין לי נתונים סטטיסטיים של כמה שעזבו. אנחנו צריכים לזכור שנפטרה ב-1935, מי שתופס את מקומה הוא הרב יהודה לייב אורליאן, חסיד גור, הוא משנה לגמרי את התפיסה של מה שקורה בבית יעקב. מיד אחרי זה מתחילה השואה, כך שקצת אנחנו עוברים איזשהו מהפך שבאמצע יש משהו שהוא חור שחור מאוד גדול שקשה קצת לדבר. רק להגיד בדברים, בהקשר לדברים שאתה אומר, שיש גם הרבה מאוד סיפורים על הקשיחות שלה, שהייתה מאוד קשיחות, הייתה מאוד נוקשה, מאוד ככה, לפעמים יכלה להיות מאוד מאוד לא נעימה, ואני חושבת שגם זה יצטרף אולי לדמות של ה-so called אדמו"ר שאני דיברתי עליו, באמת מצד אחד דמות שהיא דמות מאוד מכילה, מאוד מקרבת, מאוד מעריצים אותה, מצד שני יש איזשהו יראה ופחד כלפיה. מההתרשמות שלי, שוב, קשה לדבר על כמה עזבו, יש 120 תלמידות שנמצאות פחות או יותר בסמינר קרקוב, שסמינר למורות שמתפקד שנתיים, כאילו במחזורים של שנתיים. רבות מהן נשארות, כאשר אנחנו מדברים על מורות שנשלחות להקים בתי ספר של בית יעקב בעיירות שונות, נשלחות בעודן ממש ממש צעירות, ממש שמסיימות את הסמינר, לפעמים עוד אפילו קודם לכן, בהם תלוי הכל, כאילו הם גם המורות, גם המנהלות, גם המחנכות, גם יוצרות את כל האווירה מסביב. אין ספק שככל שהמוסד יותר מתמסד והופך להיות יותר גדול, אז כבר אי אפשר לדבר על עזיבה או לא עזיבה. בראשית הדרך, כמו שאני אומרת, אין לי נתונים, מההתרשמות שלי ממה שאני קוראת, לא רבים עזבו, אבל ממש יכול להיות שאני טועה. היו, שוב, אם אנחנו מדברים על מקום שקיבל כ-120 נשים, אז היו כמה מאות רבות של נשים. כן, כן, אני אבל, שוב, באמת ברבון מאוד מוגבל, כי לא בדקתי את זה לעומק. בנוגע למה שביתי שאלה, זו שאלה שתמיד אנחנו מתלבטים בה, אין ספק שיש פה הגיאוגרפיה, אבל זה חלק מהעניין, כלומר, אני חלק מהעניין שאני מנסה לבדוק, זה אוקיי, את ההערצה שרכשו כלפיה, לא רק בזמן שהיא חיה, אלא גם לאחר מותה, לאחר מותה זה הגיאוגרפיה, בין השאר. אז זה הרצאת השיר, או זה טקסטים של דברים שקובעים עליה? אז זהו, מה שמאוד מעניין זה שלאחר מותה יצאו הספדים. הספדים שנשאו אותם אנשים שונים, ושם בתוך ההספדים עיקר העניין, לב העניין לפי הערכתי, היה יותר השאלה איזה שיטה נהגה שרה שנירר בתוך בית הספר והסמינר. האם השיטה של תורה עם דרך ארץ לכתחילה, או תורה עם דרך ארץ בדיעבד, וכאן אנחנו מוצאים דעות מאוד מאוד חלוקות. זאת אומרת, זה הכיוון המרכזי שבאמת בוחנים את ההיבט החינוכי שבה, וכן, גם באה לידי ביטוי הערצה, מה שמאוד מעניין גם לגבי שרה שנירר, שנכתבו עליה המון המון שירים. כן, זה היה איזשהו ז'אנר שכותבים שירים, כתבו עליה הרבה שירי הערצה. לא, אני חושב גם גברים כתבו עליה? גם גברים. בסוג של איזושהי דמות שלמעשה כולם מייחסים לה את העובדה שהיא זו שהצילה את יהדות פולין, ממש כך. כי מדובר על פער מאוד עצום שנוצר בין גברים לנשים, בנוגע ליחס הדתי שלהם, והיא באה והצילה את נשות ישראל. גם האדמו"ר מגור מדבר על זה, למשל. היא עמדת על הרצאות שבה לבינה, ואתה יודעת את העניין, נכון? כן. נכון, אז מבחינה היסטורית בהתחלה היא פותחת את בית ספר שלה, 25 בנות, בית ספר מקומי במתפרה שלה. יותר מאוחר אגודת ישראל המקומית לוקחת חסות על הבית ספר. אחרי זה אגודת ישראל הארצית לוקחת חסות. ואז ברגע שיש חסות על כל הנושא הזה של אגודת ישראל, והיא מקבלת אישרור של האדמו"ר מגור, והיא מקבלת אישרור של חפץ חיים, אז העסק באמת מתרחב הרבה יותר, ואז הוא מגיע לכל מקום, כשהיא נפטרת ב-1935, 25 שנה בערך אחרי שהיא מתחילה את כל הסיפור הזה, אנחנו מדברים על תפוצה אדירה של כ-40,000 תלמידות. השאלה שלי, אני חושב לדבר מוכנות. לאיך מבוטל פיקור? הצעת את הרחמים,
צבע תמונה של האישה. ואני רוצה לשאול כחוקר, איך את מאזנת נאמנות לאישה המסורתית, שבוודאי לחדים היא תכונה נשית, והשיח העכשווי שמנסה לנתק, טוב, כדי אסנצ'ליזם, לא לייחס תכונה, לא לגבר ולא לאישה. האם באמת כזה קיים בשבילך כחוקרת? אני לא מחויבת לשאת חן, כאילו, אני לא מחויבת למצוא חן בעיני אופנות או מודות, אז אני לא כאילו, אני לא שם. אני חושבת שמעניין גם לראות שאפילו הסיפור של רחם והזיהוי הנשי עם רחמים הוא לא בכלל ברור במקורות שאני עוסקת בהם. כלומר, במקורות שאני עוסקת בהם, נגיד אני מדברת על ספרות הזוהר וקבלת הארי אחר כך וקבלת הרמ"ק, אז האישה דווקא מזוהה עם הדין. היא לרוב מזוהה עם הדין, עם הגבורה ועם הדין, והגברי מזוהה עם הרחמים. אז אני חושבת שיש בתוך, ואני קצת דיברתי על זה, בתוך מערכת, שאני רואה את המערכת הקבלית וגם את המערכת החסידית, כתחומים שבהם יש מורכבות ביחס לעולם, רצון להסתכל בצורה חדשה, ברעננה על המציאות, גם ההיררכיות האלה לפעמים, אני לא, שוב, אני לא עוברת את זה בצורה גורפת, אבל גם ההיררכיות האלה לפעמים משתנות. אני פעם כתבתי לפני המון שנים על הנשים והנשיות בקבלה. יש משהו שמאפשר, כשאתה עוסק בחשיבה מאוד מורכבת, כן, שמציגה כל מיני דגמים וכל מיני בחינות, רק המילה בחינה בחסידות היא חשובה, שהדברים האלה לפעמים מקבלים עוד יותר תרכובת של עוד יותר מורכבות ועוד יותר עומק. מה זה אומר לי היום? כל אחד עושה עם זה מה שהוא רוצה, ואני לא אחראית ולא מחנכת, לא שרה שנירר ולא אחרות, שאני יכולה להגיד, תשמעו, אל תיקחו את הדמות הזאת ואל תדברו על לילית ותעשו ממנה פמיניסטית, כלומר, הרבה מאוד דברים שאנחנו רואים היום בקשר למקורות האלה ולטקסטים האלה. אני מנסה להסתכל על מה שיש ולהבין אותם מתוך עצמם, בלי לאפף ככה ימינה ושמאלה, למה שאנשים רוצים. אני חושבת שדרך אגב, גם ציפי, הדברים שלה, אני לא חושבת שתמיד הם הובנו ככה, כאילו, אני חושבת שיש שראו במחקרים שלה ניסיון כאילו להיות איזושהי פמיניסטית כזאת, ואני חושבת שהיא ממש לא הייתה שם, כלומר, היא ראתה, אני אגיד את זה במילה מאוד פשוטה, את הדיכוי הנשי בתוך החברה החסידית, אני חושבת שזה אפשר להגיד את המילה הזאת, לפחות אני מזדהה איתה, ולא מתוך זה היא כתבה את מה שהיא כתבה, היא ניסתה להראות איך בתוך הספרות הזאת יש עומק כל כך רב מתוך הערכים שציפי גם עבדה עליהם, עבודה בגשמיות ואימננטיות ודברים כאלה שבעצם ממסמסת גבולות ברורים ומאפשרת איזשהו מבט יותר רענן על הנושא של הנשי והגברי. מקווה שעניתי. אני יכול להוסיף רק על זה אבל, על השאלה הזאת משהו, כי לא הזכרתי את ציפי. ציפי בספר ברון יחד, מאמרים לכבודו של נחמיה פולן, כתבה שם מאמר באנגלית, ושם היא מציגה, היא אומרת, אני פמיניסטית שמרנית. היא אומרת, אני חושבת, בהחלט מציגה פה תפיסה שיש הבדלים בין גברים לנשים, ומתוך התפיסה הזאת, אני רוצה לדון בנשיות, בחסידות, שיש תכונות נשיות בחסידויות מובנות, שמעצימות את הנשים כנשים, ואל תשוו את זה לגברים. כלומר, שם היא מציבה, בהתחלה מבהירה, את דעותיה, ובהחלט היא לא הולכת לכיוון הפמיניזם הפרוגרסיבי, אלא היא קוראת לזה, אם אני לא טועה, אני צריך לראות על לשון, פמיניזם רך, אם אני לא טועה. אני לא יודע מה מסגרת הזמן, כי אפשר שמבחינת הזמן, שאלות לכל אחד, אבל אני לא יודע, יש זמן. אני גם לא יודע, אולי עוד שרוצים לשאול. אבל עכשיו אני אתחיל, אני אציג את כל השאלות שלי, ותעשו את מה שאתם רוצים. כמה שאלות. אני אקצר. אני אקצר בטקטיקה של הכל יחד. לדניאל, אז יש פה, היא באמת דמות מעניינת. יש פה, מחר אתה מתמקד בה אישית, אז יש פה שאלות נראית, מתבקשות, למה באמת היא לא מתחתנת? למה היא עוזבת? הרי היא באה כלל לארץ ישראל, היא כל כך בעניין של בניין הארץ, והיא עוזבת לירושלים, ועד בסוף עוד חוזרת לפולין, אם אני מבין, לא לביקור קצר, אלא למשהו מעבר לזה, אז יש כאן שאלה. יש כאן שאלה ביוגרפית מעניינת, להבין את זה מתחבר
להרצאה של ביטי, יש כאן גם כן משהו מיוחד לכאורה, לא יודע אם פרסצנה, אבל בענף הזה של קושי, סליחה, עוד הכל הולך ביחד, שיש כאן תופעה אנשית מעניינת בענף הזה, ראינו פה עוד דוגמאות, איך אתם מבינים את זה, ואני להרחיב עוד טיפה, האם יש פה, אז יכול להיות כשהוא מדבר על הבחינה של מים נוקנים ושל רחמים ושל רחם, האם זה מבחינתו, הוא גם מצפיד את אשתו וזה ברור, אבל האם יש פה משהו מבחינה חברתית סוציאלית, האם זה משפיע על המצב לאנשים בקהילה בחצר שלו, או שזה עניין של דרשה וזה. ואיריס, הערכים פה, אני מבין הרבה בזה, יש פה משהו חסידי בכל האכילה של התלהבות ושל מנהיגות ושל התמקדות במנהיג, ועוד דברים שהזכרת, אבל אלה הערכים שבמידה רבה גם המתנגדים או הלא חסידים אימצו והיו שמחים לאמץ באופן טבעי, כי אלה ערכים חיוביים דתיים שכולם, והשאלה היא איפה זה עומד מבחינת הרגיעה, והיא חסידת ברז, אבל אולי שוב זה חוזר לשאלה כמה זה משמעות שחסידת ברז, האם היא לא הלכה, אני מתאר לעצמי, היא לא הייתה נמצאה בקיבוץ בחצר של הרבי מברז, למרות שלא היא חסידת ברז. איפה זה מבחינה סוציולוגית, האם זה מתבטא מעבר לזה בקשר לחסידות בבית יעקב, האם יש הבדל נניח בין תלמידות שהן חסידות ותלמידות שהן לא חסידיות? נתחיל עם חנה גולדה, קווים ביוגרפיים, למה היא עזבה? טוב, יש לנו פה רב הנסתר על הגלוי, אבל היא עזבה ב-1937 לחתונה, לוורשה, חתונה של אחיינית שלה, הבת של האדמו"ר והאדמו"רית מפי הסצ'נה. מיד לאחר מכן אחותה נפטרה שם, היא מחלה, ב-1937, רחל חיה מרים נפטרה, והיא נשארה שם לעזרת המשפחה. אני חשבתי אולי שזה גם סוג של שידוך לאדמור פי הסצנה, שהיה גיס שלה, אשתו נפטרה, הרבה פעמים מקובל, אבל מ-37 עד 39 היה זמן, אבל היא נמצאת אצלו בבית, תקופה ארוכה, כל מה שאמרתי זה סתם ספקולציה, כן, זה לא יותר מזה, אבל אין ספק, אנחנו לא יודעים. היא הלכה לכאורה רק לביקור קצר, לחתונה, נשארה שנתיים ונתקיעה שם בזמן המלחמה ונרגע מהפצצות, אבל באמת אנחנו לא יודעים. למה היא עזבה את כבר חסידים? למה עזבת כפר חסידים לירושלים? בשנות השלושים, לא, היה שם כל מיני קשיים. היה מיתון בסוף שנות ה-20, והיא לא היחידה שעזבה. הרבה מקבוצת המקור עזבו, חלק אפילו חזרו לפולין. כל האזור הזה של עמק זבולון, אז זה גם כפר עטה, כן? שהפך להיות כפר עטה עם עין תת ה, לכפר עטה על הריגים תוצרת ארצנו, ואחר כך קריית עטה, גם שם הייתה עזיבה, זה גם היה כל מיני בעיה בקניית האדמות שם, שהסתבכויות שונות, והייתה עזיבה גדולה. שאלות האחרות מופנות. אני בהחלט חושבת ככה ממה שיצא לי לראות, ולא יכולתי להביא את כל החומרים שיש. יש משהו בשושלת הזאת של קושניץ, לא רק מבחינת הדמויות, הנשים החזקות, שכאן אנשים חוקרים אותם, אלא גם מבחינת תפיסה רוחנית, ככה, על הנשי, זה דבר שצריך עוד לאגור אותו, אני חושבת שגם בדינוב יש כזה, זה צריך לעבוד על זה. זה בהחלט לא אומר שצריך לצבוע את כל החסידות בצבע אחד, אני חושבת שזה דבר חזק, ויכול להיות שזה, רמזתי על זה, יכול להיות שזה משפיע על דרשה כזאת, שאנחנו מסתכלים עליה, אנחנו אומרים, וואו, מאיפה זה בא? בקשר למה היה בשטח היסטורית, סוציולוגית, אני לא יודעת, אני גם לא היסטוריונית, אני לא יודעת מה לומר, איך זה השפיע על אנשים, אני מניחה שלא, בצורה מרחיקת לכת, כלומר, זו חברה שמרנית, אבל כן, מצאתי משהו מאוד מעניין, שדיברתי עליו שבעצם, כן, רבי מפיזצנה ידוע כמארגן חבורות, כן, ספרים מיוחדים שהוא כתב על זה, שבאחד מהם אומר, אנחנו צריכים להתחבר כמו אנשים. כי הוא אומר לגברים, אנחנו צריכים להתחבר כמו אנשים, כי הם מרחמות אחת לשנייה, יש להם אהבה טבעית אחת לשנייה, אנחנו נורא אנוכיים, הוא אומר, אנחנו הגברים אנוכיים, אנשים, אז אני מסתכלת על זה, אני אומרת, לא יודעת מה, אבל יש פה איזה משהו שהוא הבין שיש איזשהו משהו במה שהוא הבין כנשי, כאחווה נשית, כרחמים נשיים, שהן מכווננות לזולת, וזה הוא מתחיל את הדרשה בחוקת. שהוא מעמיד אותה. אני רוצה לומר שגם אם נשים נמצאות מאחורי דלת ובחדר מתקיים טיש או יש מניין, אני לא חושבת שאין להם זהות
חסידית ברגע הזה. כלומר שגם על, גם למרחב שמישהו יגיד הוא מודר, יש לו מרחב משל עצמו. אני חושבת שהאדם שנמצא בתוך סיטואציה מסוימת, מגבש לעצמו את הזהות המסוימת בתוך הסיטואציה שלו, וזה לא אומר, כן, זה שהן מצוירות מאחורי דלת, או במרחב קטן, או מוזנחות, או לא אומר שהן לא גיבשו לעצמם זהות מתוך המקום הזה שבו הן נמצאות, שהוא לא המקום המוחצן, אבל הוא מקום אחר, שאני חושבת שיפה שגבר יכל להיכנס למרחב הנשי, בכלל ספרות הקבלה והחסידות, היא מתאפיינת בזה, שיש לה את היכולת להיכנס למרחב הזה הנשי בצורה באמת מאוד, לדעתי, מאוד עמוקה ומיוחדת. טוב, שאלת שאלה מאוד מעניינת ויפה, כי אני גם שאלתי את עצמי את השאלה הזו, בזמן שכתבתי את הדברים ובזמן שאני עוסקת בנושא הזה, אז כמה באמת אני יכולה לאפיין את זה כמשהו חסידי ספציפי. אז התשובה היא כן ולא. כן, כי אנחנו ממש רואים יסודות חסידיים בתפיסה שלה, כשהיא מדברת על תפילה, כשהיא מדברת על התכוונות, כשהיא מדברת על עליית ניצוצות, כשהיא מדברת על הטבע של רגשות דתיים חזקים. אז כן, החסידות היא נוכחת שם. האם היא מקושרת לחצר חסידית? ממש לא, לפחות לא עד כמה שידוע לי. האם באמת יש הבדל בין נשים שמגיעות שהן חסידות או לא? אז אין הבדל בגדול. אבל יש, כמו שאמרתי, הווי חסידי חד פעמי, כשהיא נמצאת שם, הדמות הקריזמטית שלה שמושכת המון המון תשומת לב, גם כמו שאולי סם ציין, לפעמים פחות אוהבים אותה, אבל שוב, זה חלק מהדמות. וגם אחרי זה הערצה הרבה שכלפיה, אבל שוב, הקישור לחסידות ברמה של קשר לחסידות, או שהיא מזכירה את ההיבטים החסידיים, לא קיימת. בדרשות שלה, כן, אמרתי, היא מזכירה מדי פעם גיבורים חסידיים, צדיקים, אדמו"רים, אבל זה לא משהו שהוא נוכח במלוא מובן המילה. זה מבין השורות אתה קורא את זה, ועוד דבר אחד מאוד חשוב שצריך לציין, ששרה שניר בכל נפשה מעודה וליבה, מה שחשוב לה זה באמת להגיע לידי מצב שבנות ישראל ימשיכו להיות בנות דתיות שומרי תורה ומצוות, ולא יהיה מה שקרה עד עכשיו שהן מתרחקות לחלוטין מההווי הדתי, ולכן מבחינתה, כמו שגם קראתי להרצאה, זה בהחלט כלי שהוא כלי חינוכי. זה גם בנפשה פנימה, אבל זה גם כלי שהוא כלי חינוכי כדי להשאיר אותם בבית פנימה.